טוב, אז קודם כל לכבוד הוא לי לסגור את הערב המטורף הזה, ובטח להיות אחרי גוורדיה כזאת. אז אני רוצה לדבר אתכם על חלזונות. כן, מישהו יכול להגיד לי מה מאפיין חלזונות? איך אנחנו יודעים שחילזון זה חילזון, כן? הקונחייה, נכון, כל הכבוד, 3 נקודות. נכון, לחילזון יש קונחייה, הבית שלהם, השבלול שלהם, נכון, איך שלא נקרא לזה. כן, כי זה סימן ההיכר שלהם, אנחנו רואים יצור עם קונחייה, אנחנו רואים חילזון. בלי זה, הם פשוט חשופים. וזה גרם לי לחשוב, היה חורף, היה הרבה חלזונות, וזה גרם לי לחשוב על חלזון. כאילו, מה הקטע אם הלכתי ובדקתי, הם נולדים עם הדבר הזה. וחשבתי לעצמי, איך הם מרגישים להיות עם קונחייה כל החיים שלהם על הגב? כאילו, זה כבד להם? נגיד, אם הייתה להם את האופציה, אם היו מעדיפים להיות בלי קונחייה, אולי נוח להם, הם רגילים שזה הבית שלהם, שהם עוצרים, שהם מסתגרים, שהם מוגנים שם עם הקונחייה. או שאולי הם הולכים בעולם ומאשימים אותה. הם אומרים לה, בגללך, בגללך את מעכבת אותי, בגללך אני איתי, בלעדייך הייתי מגיע הרבה יותר רחוק, הרבה יותר מהר. את הסיבה שאחוזי ההצלחה שלי בחיים כל כך נמוכים, כי כולם דורכים עליי, נכון? קונחייה. עכשיו, אם הבאתי אתכם פה, אז זה לא באמת הרצאה על חלזונות. כלומר, זה על חלזון אחד ספציפי, אני. והקונחייה שלי, זה אבא שלי. אבא שלי הוא דמות מוצלחת, אדם מבריק, מוכר וידוע, ומהורים רבים, הוא היה הזיהוי שלי, כמו הקונחייה, הוא היה הזיהוי שלי. וסחבתי אותו על הגב. הוא היה מאוד דומיננטי בחיי, כל כך דומיננטי, שלאורך כל שנות חיי, בכל טיפול שעשיתי בחיים שלי, ואני מטפלת מגיל 8, היפנוטי, פסיכולוגי, נפשי, רגשי, מנטלי, כל טיפול הוא היה הדמות המרכזית, השחקן הראשי. כי איכשהו הצלחתי לייצר מצב שבו הוא אשם בכל מה שקרה לי ולא הצליח לי בחיים. הזוגיות שלי, המצב הכלכלי שלי, הערך העצמי שלי, הביטחון העצמי שלי, הכל היה באשמתו. אבל גם כל הצלחה שהייתה לי בחיים הייתה באשמתו. הייתי מצטיינת דיקן בפקולטה למשפטים, הייתי מצטיינת מחזור, הייתי ב-8200, כל דבר שנגעתי בו הייתי חייבת להיות מאוד מאוד מוצלחת, כי הלחץ להצליח היה כל כך כבד ומעיק, אבל איתו גם בה נגעתי נסעתי, כי נסעתי. כי כל מה שהתחלתי להצליח, אז גם היה מאוד פרשתי, כי הלחץ להצליח ולתחזק את ההצלחה היה כך גדול, אז עדיף שאני אפרוש בשיא, שזה די בהתחלה. אז כאמור, תסמונת המתחזה, באשמתו. אבל ההרצאה הזאת היא גם לא על אבא שלי. ההרצאה הזאת היא עליכם. כי כולנו חלזונות. וכל אחד ואחת מכם סוחבים על הגב איזשהו סיפור שמכביד עליכם, שאתם אומרים, אם לא היה לי את הסיפור הזה, אז הייתי מגיע הרבה יותר רחוק, הייתי הרבה יותר מצליח בחיים. זה מה שמעכב אותי, רק בגלל הדבר הזה שאני סוחבת כל החיים. הסיפור הזה הוא חלק מהזהות שלכם. אז אני מזמינה אתכם לעצור שנייה ולבוא ולהגיד, מה הסיפור שלכם? כי יכול להיות שלחלקכם כמוני זה איזשהו סיפור עם אחד ההורים. יכול להיות שזה בגלל אולי בגלל שאת אישה או גבר, אולי בגלל איזה עודף משקל או חוסר השכלה או חוסר כסף, אולי זה בגלל הזוגיות או זה שאין לי זוגיות, הילדים או זה שאין לי ילדים, או סתם איזה סיפור שקרה לי מתישהו בעבר ואני סוחבת אותו איתי כל החיים כי רק בגללו אני לא מצליחה להשתחרר. אז מה הסיפור שלכם? מה מונע מכם לחיות את מלוא הפוטנציאל שלכם כמו שכולם פה מדברים? ובמקרה שלי, לפני 6 שנים בערך בדיוק, זה היה ממש באפריל-מאי, אני יושבת לי בסלון, על השטיח, עם 2 הילדים שלי, ואני מסתכלת אי שם אל העתיד הרחוק בספטמבר.
כי בספטמבר שני הילדים הקטנים שלי עד אז הייתי אימא במשרה מלאה, 5 שנים בבית, והנה בספטמבר שניהם נכנסים למסגרות ואני יכולה לעשות מה שאני רוצה. מה אני רוצה? מה אני יכולה לעשות? כי בגיל 40, עם כל הניסיון המוצלח שהיה לי עורכת דין ושחקנית בהוליווד ומפיקה ומגשרת ומורה לפילאטיס, הכל הכל הכל, and I had nothing to show for myself. לא, היה לי כלום. והרגשתי משותקת, והרגשתי נורא נורא קטנה. ואיכשהו באותו רגע על השטיח בסלון, כמו בת קול, זה עלה מתוכי, ועלתה בי השאלה, אופס, מה יקרה אם תשילי מעלייך את הסיפור הזה, שאבא שלך הוא הסיבה של הכל מעכב אותך? מה, מי את יכולה להיות בלי הסיפור הזה? הוא לא היה, הוא לא קיים. מי אני יכולה להיות בלי הסיפור שאבא שלי הוא המקור לכל... זו שאלה שהיא הייתה רעידת אדמה בשבילי. זאת אומרת, מי אתם יכולים להיות אם מלא היה לכם את הסיפור שאם היה לכם, או אם לא היה לכם, או אם לא היה קורה לכם, או אם היה קורה לכם משהו אחר? מי אתם יכולים להיות? והשאלה הזאת הייתה רעידת אדמה בשבילי באמת, כי סוף סוף, אחרי שנים של טיפולים, משהו התחיל לזוז. כי הסתכלתי על השאלה הזאת, מי אני יכולה להיות בלי הס... ופתאום התחלתי לפרום את החוטים. וכל פעם שהתחלתי לפרום את החוטים, התחלתי להשיל מעליי טונות של כעס ואשמה וחוסר ערך עצמי. זה נפתח, התחלתי לעשות שולם עם אבא שלי, עם ההבנה הזאת, שמסלול החיים שלו לא חייב לגרוע מסיפור החיים שלי. להפך, אולי הוא אפילו משרת אותו. כי בזכות המסע הזה שעברתי בדיאלוג הפנימי, ואולי גם לפעמים מול אבא שלי, גדלתי, חקרתי, העמקתי, פתחתי, למדתי, והיום אני עושה בדיוק את זה. אני עוזרת לאנשים אחרים לייצר סיפור חיים חדש, בלי הסיפור הישן, לחיות את מלוא הפוטנציאל שלהם. כי בעצם ההבנה שלי היא שאנשים עושים את הכי טוב שהם יכולים, עם הכלים והמודעות שיש להם במסגרת זמן נתון. אף אחד, כל דבר שקרה לכם מול אנשים, אם זה ההורים כמוני, או איזה דמות שאמרה לכם איזה משהו, או אפילו איזה חרם, הסיפורים האלה הם במגבלות הנסיבות שהאנשים האלה עברו. גם הם סוחבים את המסע שלהם. אז היום אני יכולה לומר לכם שאני אוהבת את אבא שלי. ואני מודה לו על המסע שעברתי בזכותו, ואני מעריכה ומוכירה אותו. אבל הסיפור... הסיפור שלי לא נגמר שם. כי לפני... כשתגעתי בבית זה לא היה. כי לפני 1.5 חודש אבא שלי נפטר. אם אתם מכירים בהוליווד את הסרטים, את הרגע הזה שהאבא קורא לילדים שלו ועל ערש דווי הוא אומר להם כמה הוא אוהב אותם וכמה הוא גאה בהם. אז לי לא היה כזה. כאמור, מסלול החיים שלו. אבל זה היה בסדר, כי באתי מוכנה ובאתי שלמה לגמרי. ידעתי שאין לי שם שום מטען, באתי באהבה גדולה. אבל הייתי לידו ברגעיו האחרונים, וברגע ההוא שהוא שחרר את עצמו מגופו, משהו ענק ומשמעותי השתחרר מגופי. זה לא היה לי קל, כי פתאום היה לי קל יותר. אז אני לא יודעת אם אפשר להשתחרר מכל הסיפור שלנו, או כל עוד הדמות הדומיננטית בחיים שלנו עדיין קיימת, אבל זה לא משנה, כי אני יודעת שאפשר וצריך לשחרר את הסיפור, כבר עכשיו. כי הוא לא משרת אותנו, הוא מעכב אותנו, ובסופו של דבר, בניגוד לחילזון,
אנחנו נולדנו חשופית, ושמנו עלינו את הקונחייה, ואנחנו סוחבים אותה, ויש לנו את החופש לבחור, לבחור במי אתם יכולים להיות בלי הסיפור, לבחור לעשות שלום בית, שלום עם הבית, ולבחור לחזור להיות חשופית. תודה רבה.